אוסקר הולך לטייל פה על המסך. וכל מה שאתם צריכים לעשות בפשוט זה לעקוב אחריו. לא להפסיק להסתכל על אוסקר. אוסקר אוהב לטייל. אוסקר גם יכול לטייל עכשיו. כל מה שהוא רוצה זה שתעקבו אחריו. שאוסקר יצא מהמסך אתם פשוט תגידו לי כדי שאני אדע לתפוס אותו בחזרה אלינו. אז כל פעם שאתם רואים אותו יוצא פשוט תגידו יוצא בקול לעצמכם מה שאתם מעדיפים.
הזכירו גם לי. איזה צבע זה? green in English and in Hebrew, בעברית. טוב מאוד, ירוק. ירוק, ירוק, ירוק. ירוק, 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 ירוק.
קצת נהניתם מזה. אני יודעת שזה לא ארוך, אבל תמיד קצת מוזר היה לעשות סרטונים בעברית. אני לא בטוחה שזה טוב כמו שזה באנגלית. אני בכל מקרה מצליחה, מקווה שהצלחתם להירגע טיפה, ותודה לכם שאתם פה. ואני אוציא עוד סרטונים. I should get that knocked down.